פרשת דברים, תשפ"ב. אחד הדברים הקשים ביותר, הקשים ביותר, זה לשתוק. כשמישהו צועק עליך, מישהו מבזה אותך, מישהו פוגע בך, ובפרט אם אתה צודק, ובפרט אם זה ברבים, לשתוק, להבליג, זה קשה מאוד. קשה מאוד, אחד הדברים הקשים ביותר. כותב החופץ חיים, בהקדמה לחובת השמירה, הוא כותב, שפעמיים אנחנו רואים פה בפרשת דברים, את המעלה האדירה, העצומה, ואת השכר, לא רק בעולם הבא, בעולם הזה, שיש למי ששותק. אנחנו רואים את זה ב... פרק ב' פסוק ד', ואת העם צו למור, אתם עוברים בגבול אחיכם בני עשיו, היושבים בסעיר, והיראו מכם ונשמרתם מהוד, אומר רשי, כי ירושה לעשיו מאברהם, 10 עממים נתתי לו, נתתי לאברהם אבינו 10 מדינות, אומות, 7 לכם, וכני וכנזי וקדמוני, הם אמון, מואב ושעיר. 1 נתתי לעשיו, ו2 לבני לוט. למה? בשכר שהלך איתו, שלוט הלך עם אברהם למצרים, ושתק על מה שהיה אומר על אשתו, אחותי היא. עשאהו כבנו. עשאהו כבנו, לא יאומן. לוט, שהסיע, כתוב בחז"ל, הסיע את עצמו מקדמונו של עולם. אי אפשי, אני לא רוצה לא את אברהם ולא את אלוקיו. הוא מקבל 2 מדינות. 2 מדינות. מתנה. על מה? שפעם אחת הוא שתק, כשהם היו במצרים, ואברהם אבינו על שרה, מה אחותי? הוא שתק ולא גילה שזה אשתו. 1. 2. אומר החפץ חיים, אל תצר את מואב, פרק ב' פסוק ת', ואל תתגר במלחמה, אומר רשי. לא אסר עליהם על מואב אלא מלחמה. יש הבדל גם בילדים של לוט, מואב והמון, יש הבדל ביניהם. מה? אצל מואב כתוב אל תצר את מואב ואל תתגר במלחמה. לא אסר להם על מואב אלא מלחמה, אבל מיירים היו אותם ונראים להם כשהם מזוינים, הפחיד אותם, זה כן. לפי כך כתוב, היגר מואב מפני העם שהיו שוללים ובוזזים אותם, אבל בני המון? נאמר, ואל תתגר בם, שום גירוי. בשכר צניעות אימם, שלא פרסמה על אביה, כמו שעשתה הבחירה, שקרא שם בנה מואב. עוד פעם אחת, שהיא שתקה. היא שתקה. היא קיבלה שכר, שעם הילדים שלה, אסור בכלל לעמוד לידם, אסור להתגרות בהם, שום דבר לא, כלום. כלום, לא רק מלחמה לא. שום דבר לא. איזה הבדלים עצומים. על מה? על פעם אחת של לשתוק. אומר החפץ חיים, קל וחומר, בנות לוט לא נצטוו על נקיות הלשון. קל וחומר יהודי, שנמנע מלדבר דברים אסורים, דברים טמאים. הוא שותק. הוא שותק. מרגיזים אותו, הוא שותק. הוא לא מגיב. הוא מציל את כל העולם. הוא מרומם את כל העולם, כותב החפץ חיים. שנאמר, גמרא בחולין פתט, אין העולם מתקיים, אלא על מי שבולם פיו בשעת מריבה. שנאמר, תולה ארץ על בלימה. כל העולם מתקיים בזכות מי ששותק בשעת מריבה, שבולם פיו. ניגש אליי אברך, מכולל יששכר בו עליך, איפה שאני גר, בשכונה אצלנו, בשכונת אור החיים. הוא אומר לי, הרב שייש, הוא מראה לי מכתב. הוא אומר לי, אתה יודע מה כתוב במכתב הזה? אמרתי לו, מאיפה אני יודע? מכתב סגור, מה יש לי רוח הקודש? וגם אם יש לי, אני לא יכול לגלות את זה. צריך להיות ענב, לא? מה אתה שואל אותי על מכתבים סגורים? הוא אומר, זה מכתב שלישי של איומים וכללות וגידופים והשפלות נגדי ונגד אשתי. יש לנו איזה ויכוח על כמה עשרות אלפי שקל עם יהודי, לא בן תורה. יש לנו מריבה איתו. והוא החליט להוציא את זה, את הכסף, בצורה אלימה. באלימות. כרגע זוכס באלימות מילולית.
אמרתי לו, יהודי, אנחנו יהודים. אתה רוצה בית דין? בוא לבית דין. אתה רוצה בורר? בוא בורר. אתה רוצה שופט? בוא למשפט, לבית משפט. למה בצורה כזו? הוא אומר, אין לי זמן לכל הדברים האלה. אני את הכסף יוצאים לך באלימות. בכל דעלים כבר. והוא מציק לנו. בטלפונים, במכתבים. וזה מכתב שלישי שקיבלתי אתמול. זה היום שלישי שהוא פגש אותי. ביום ראשון. אני הגעתי הביתה. אני אומר לאשתי, תשעת כאן. אמנם אני אברך, עכשיו אני מוריד את הכובע, ואני יודע גם נוסח אחר, לא רק של אברכים. אני הולך אליו הביתה, ועכשיו אני אכנס בו. אומרת לי אשתי, אותי חינכו בסמינר, המורה אמרה לנו בשם מרן הרב שטיימן, היום כבר עשו מזה גם תמונה יפה. משפט שהרב שטיימן היה אומר לכולם כל החיים, נא ראיתי, גם זקנתי, ולא ראיתי אדם ששתק, וויתר שהפסיד. זה כתוב מתחת לתמונה של הרב שטיימן, וזה החינוך שאמרו לנו בסמינר. אז היא אמרה לו, מה זה יעזור שתלך לריב איתו? זה לא יקדם כלום ענייני. זה רק לשפוך שמן המדורה ולשיר, בר יוחאי, נמשכת אשריך. חוץ מזה שום דבר לא. זה רק ללבות את האש. אז בשביל מה? בוא נשתוק, בוא נבליג, בוא נבלום. זה היה ביום ראשון, ביום שאנחנו גרים ליד בפרדסקץ, ליד ז'בוטינסקי. יש לי ילד בן 7, רחב על אופניים, על המדרכה. פתאום מסתבך לו שם המכנס בשרשרת, הוא עף לאמצע הכביש, 7 בערב. 4 נתיבים עמוסים, הוא עף לאמצע הכביש. מטר ממנו, 4 נתיבים עצרו בשנייה האחרונה, קיבלנו ילד במתנה. הרגשנו, שתקנו ביום ראשון, קיבלנו ילד ביום שני. אמרתי לו, זה גמרה מפורשת. בחולין פיתת. אין העולם מתקיים, אלא על מי שבולם פיו בשעת מריבה, שנאמר, תולה ארץ על בלימה. אתם בלמתם? בלמו לכם 4 נתיבים. אומר החתם סופר, אין העולם מתקיים, כל העולם, כל הבראשית, על מי שבולם פיו בשעת מריבה. המילה בראשית, אומר חתם סופר בגימטריה, זה 913. תולה ארץ על בלימה, בגימטריה זה 913. המילה בראשית, אומר חתם סופר, זה כל אלו ששתקו במהלך הבריאה. זה ראשי תיבות. ב' זה בנימין, כשהתקיפו אותו שם בעניין של הגביה, כמו שכתוב במדרש, הוא שתק. זה הבית, ריש, זה רחל שלא גילתה את הסימנים, שמסע את הסימנים. א', זה אסתר המלכה. אסתר המלכה, שלא גילתה את היהדות שלה. שין, זה שאול המלך, שלא גילה שמשכו אותו למלך, הוא שתק. שין, זה השמש ששתקה בעניין עם הירח. יהודי, יוסף הצדיק, 17 שנים, הוא לא נפגש עם האבא ביחידות, כדי שהוא לא יצטרך לספר לו את, דבר, את, את, את העניין של המחירה. וטף, זה תמר, ששתקה, ולא גילתה עם יהודה. כל אלה ששתקו, אין העולם מתקיים בראשית, אלא על מי שבולם פיו, שנאמר, תולה ארץ על בלימה. באחד הדרשות שדיברתי, זה היה בערד, ניגש על היהודי, קשיש, מבוגר מאוד, חסידי. הוא אומר לי, זה היה בליל שבת קודש, אחרי עונג שבת שדיברתי, הוא אומר לי, אני נזכר עכשיו, גם במעמד של הטיש, לפני עשרות שנים, אצל הצדיק רב שלמה קלזווילר, רב שלמה קלזווילר מירושלים, הייתי בטיש שלו, ומה שעיני ראו שם, עיני ראו ולא זר, אני רוצה לספר לך את זה. והוא סיפר לי, הוא ראה את זה. כידוע אצל הרבי רב שלמה לזביל, ישבו שם בטיש כל מיני תשושי נפש, אנשים מסכנים, גלמודים, גלגולים, כל מיני מסכונים. ישבו שם, הרגישו בבית אצלו. אמא שלי סיפרה לי שאפילו הראתה חתולים עולים שם על השולחן ואוכלים ביחד איתו. כולם נכנסו אליו הביתה, דלת פתוחה. וכל אלה יושבים בטיש, והגיע איזה יהודי, רב, אמריקאי,
שהגיע לארץ, הוא לא מעדת החסידים בכלל, אולי אפילו יקה, הוא שמע שיש צדיק בירושלים, שקוראו לו רב שלמה זווילר, אז הוא החליט לבוא לטיש, אבל הוא רגיל שלא באים להתארח עם ידיים ריקות, הוא יקה. אז מה נביא לרבא בשבת? אשתה אומר, בוא נעשה צ'ונט, סיר צ'ונט, תבוא לטיש את צ'ונט, כולם ישמחו, צ'ונט חם. הוא מגיע עם סיר צ'ונט, הוא שואל את האדמור, איפה לשים את זה? הוא אומר, תוריד את היהודי שם, את פישל, רב פישל, פישלה. הוא תמיד יש לו טענות, הוא אומר לו שמפלים אותו לרעה, שהוא לא מקבל מספיק אוכל, שהוא לא מקבל מנות יפות, שהוא מקבל אחרון. תמיד יש לו תנונות על האוכל. תן לו את כל הסיר, דבר שהוא ייקח, הוא ישמח. שים לו את הסיר במקום. הוא שם לו את הסיר, והוא מאושר. הוא נעמד, מעל הסיר, נעמד. אבל הוא לא היה בן יחיד. היה שם הרבה תשושי נפש. הרבה מסכנים. ואז הם ראו שלפי שלה, יש לו סיר צ'ונט, אז הם גם באו. וכולם עודים על הסיר, ומתחילים למשוך, להוציא דברים. הוא מרגיש שהוא מאבד שליטה על הסיר. לוקחים לו, חוטפים לו. מה הוא עשה? לא יאומן. לא נעים, אבל זה מה שהיה. הוא נעמד מעל הסיר, והתחיל לירוק, יורק, יורק, לתוך הסיר, ואז כולם ברחו. והוא מאושר, הוא נשאר עם סיר צ'ונט לבד. הרב האמריקאי הזה לא יכל להכיל את זה. הוא מסתכל על הרבי והרבי שותק. זה קומם אותו, לראות דבר כזה. ואז הוא נעמד באמצע הטיש, אותו רב, והוא פונה לרבי ולכולם וצועק בקול. זה טיש? זה טיש? זה לא טיש, זה בית משוגעים, זה בית משוגעים פה. מה יש ללמוד בטיש כזה בכלל? הרבי מחייך, ואומר לו ברוגע, בוא אליי רגע, אני רוצה להגיד לך משהו. הוא לוחש לו באוזן. אתה חושב שלי זה נעים כל הפוזה הזו מה שהיה פה? זה מכבד אותי? ממש לא. אבל תדע לך, מה שאתה תלמד ותיקח מהטיש הזה, זה את מעלת ומידת השתיקה. ומעלת ומידת הסבלנות. שגם כשמתרחשים דברים וקוראים דברים שלא נעימים לך, ולא זה מה שציפית, וזה מאכזב אותך, וזה מקומם אותך, וזה מרגיז אותך, תדע לשתוק. זה טיש, וזה לא בית משוגעים. ואם למדת את זה, את המסר הזה, את זה תיקח איתך לחוץ לארץ, היה שווה הכל. אין העולם מתקיים. אלא על מי שבולם פיו בשעת מריבה, שנאמר, תולה ארץ על בלימה.